מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 30 של מדד יעילות. הבטחנו לכם סדרה של 3 פרקים עבור כל עמדה בפנטזי, אז הקלטנו כבר את עמדת הסנטרים, ממשיכים הלאה עם עמדת הפורורדים, השבוע או שבוע הבא תקבלו את הגארדים. בואו נתחיל, יש לנו עמדה מאוד קדושה, העמדה הכי מעניינת במשחק לדעתי. כמובן תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, בטוויטר, תצטרפו לליגה שלנו, יש לנו כבר מעל 40 אנשים בליגה. בסוף השנה המנצח כמובן יקבל תמונה עם עמיתו דניאל באזור תל אביב או נהריה, תלוי איפה תהיה מלחמה. סתם, כמובן שלא יהיו מלחמות בעזרת השם. ויאללה, בוא נרוץ ונתחיל. יאללה, בוא נתחיל בפורדים, אתם רואים? כן, רואים. יאללה, אני קצת מצונן אז תסלחו לי. טוב, הפורד הראשון, 16, הוא עולה 16, וזנקוב חוזר מה-NBA. הסטטיסטיקה קצת פחות רלוונטית. בשבילי הוא שחקן חובה, מאמין ששוב הוא ישלוט בפנטזי, כמו לפני העזיבה. יש לכם משהו להוסיף כאילו? מבחינתי זה הקפטן האופטימלי. לא, אני אומר, במחיר שלו זה רק לקפטן אותו, הוא צפוי לשחק הרבה דקות, שחק שם את ה-30 דקות פלוס מינוס, אחלה שחקן, מחיר לא זול, אבל שווה את ההשקעה. אני אדבר בגדול על האסטרטגיה פה, כי אם כבר אנחנו מתחילים לדבר על פורורדים, וזנקוב אין ספק, אין מה להוסיף על השחקן הזה, הוא נראה מעולה בהכנה, היה מעולה לפני שהוא עזב, והוא בטוח יהיה טופ 3 גם השנה. פשוט הוא עולה המון, וצריך להחליט האם לוקחים פורוורד יקר, ואז אתם פשוט תאלצו לקחת פורוורד כנראה בינוני מאוד או זול, או שאתם מחליטים לוותר על העלות המטורפת הזאת, ולרוץ עם 2 פורוורדים באזור ה-12-13. זה שיקול שלכם, אבל אין מה להוסיף על וזנקוב. אני ועמית גם עברנו השבוע על הלוז, מלבד ריאל ופנר, יש להם זה של משחקים די נוח וקל, הוא הולך כנראה לתת והרבה. אוקיי, טוב, שחקן קצת יותר מעניין, מונקה, קיבל שדרוג במחיר ל-15.2, שנה שעברה עשה 18.3 פנטזי ב-24 דקות. מבחינתי הוא עדיין בחירה טובה, פשוט לסו הגיע, אנחנו לא יודעים מה המעמד שלו. שוב פעם, לדעתי הוא אפילו ישחק קצת יותר, השאלה איך הקבוצה תתפקד. אני הייתי עדיין בוחר אותו, כאילו לא הייתי חושש יותר מדי. טוב, אני יצא לי לראות קצת שתי משחקי ההכנה של בסקוניה, הוא בעיקרון פותח יחד עם קאברו, והם שני השחקני ציר שמשחקים עליהם. מונקה הוא מאוד פעיל, הוא מאוד יעיל בדקות שלו שהוא משחק. לטעמי הוא זורק יותר מדי שלושות, לפחות במשחקי ההכנה שראיתי, אבל זה אני אחלה שחקן, באמת מאוד יעיל, אני מאוד ממליץ. אני חושב שהוא קצת יקר, אני הייתי מחכה איתו קצת שירד לאזור ה-14, אבל מי שמתלבט בין מונקה, מירוטיץ' וזנקוב, לדעתי מונקה זה השחקן. אני מאוד אוהב את מונקה, שנה שעברה רצתי איתו הרבה. השנה פשוט יש 2 שאלות מרכזיות, איך הוא יסתדר בלי מקנטייר? אין מה לעשות, הוא היה לוקח ממנו הרבה כוח אש. ודבר שני, זה בסוף דושקו עזב והגיע לאסו, ואנחנו מכירים את הרוטציות של לאסו. יהיה מעניין לראות איך הוא ישתלב. תשמע, מונקה ייתן, כנראה שהוא ייתן, אבל שאלה אם הוא יצטרך לשחזר את היכולת משנה שעברה. לא יודע, אני מסכים עם עמית, הוא קצת יקר, הייתי מחכה כרגע שירד במחיר. יש פה שחקנים עם, לדעתי כרגע שיכולים לתת יותר באזור הזה, צריך לחכות קצת איתו, אבל כמובן ביג יס. טוב, יאללה, עכשיו נעבור על שתי צמדים. יש את הצמד הפורדים היקר ממילאנו, מירוטיץ', אפילו שלישייה אפשר להגיד, מירוטיץ', שילץ ולידי. לידי כאילו קצת הרבה פחות, הוא 12.8, לעומת מירוטיץ' נגיד 14.9. מירוטיץ' שנה שעברה היה מדהים, כאילו אנשים לא שמים לב, הוא היה קצת פצוע, אבל בממוצע הוא נתן כמעט 19 פנטזי למשחק, שזה הכי הרבה אחרי לסורט. שבון צ'ילס גם, דקות מובטחות, שחקן של מסינה, הוא פחות יציב, אבל גם פנטזי מעל הערך שלו. ולידי פשוט חדש בקבוצה, זה פחות. זאת השלישייה של מילאנו. אני הייתי הולך בביטחון על מירוטיץ', על השתיים האחרים קצת פחות. מה דעתכם? כאילו מירוטיץ' שחקן מוכח, הוא כבר 5 עונות במה שהוא חזר מה-NBA, 4-5, כל שנה נתן כאילו.
אני לא רואה סיבה לחשוש ללכת עליו. לא, אני אתחיל קודם כל על מילאנו, אני מסכים איתך עם מירוטיץ', 14.9 לדעתי המחיר שלו שווה יותר, 16. הוא מאוד יעיל בדקות שהוא משחק, הוא יקבל את הדקות ממסינה, את ה-25-27 דקות. הבעיה היחידה איתו זה רק הפציעות. עכשיו, בתחילת עונה הוא תמיד פותח טוב את העונה, יש להם לוז יחסית בסדר בתחילת עונה, אז ככה גם מירוטיץ', גם שילץ, אני מצטרף לאותם דברים, דקות מובטחות, זריקות, אחלה, שניהם באמת אחלה, גם במחיר היחסית יקר הזה, הייתי ממליץ עליהם. לגבי הצמד מבולוניה, הייתי קצת רוצה לראות מה הכיוון שם של הקבוצה, כי במחירים האלו אני הייתי קצת נזהר, בכל זאת שתיהם דורכים אחד על השני על המקומות, ככה אז הייתי רוצה לראות כיוון קודם כל של הקבוצה. טוב, אז לגבי מירוטיץ', אני מסכים איתכם שהוא ייתן, אבל אני לא חושב שהוא ישחק את ה-25-27 דקות, גם בגלל הגיל וגם בגלל שהשנה אין מה לעשות, לידי הגיע, ושנה שעברה באמת למילאנו לא היה גבוה נורמלי, אז הרבה פעמים ראינו את מירוטיץ' פתאום גם משחקים בסמול בול בחמש, או פרויטמן בחמש. שנה זה לא יקרה, כי יש את ניבו, והוא כנראה ישחק לא מעט, ולידי ומירו בסוף על אותה עמדה, אלא אם כן הוא מחליט לשים את מירוטיץ' בשלוש, ואני פחות אוהב את מירוטיץ' בעמדה הזאת, אז אני כרגע לא הייתי נוגע בו בגלל המחיר. שוב, הוא כוכב על, הוא ייתן, אני אישית פחות מתחבר, עד שאני לא אראה איך זה רץ. שילץ ולידי, לא יודע, אין מה יותר מדי לדבר עליהם, בכל ערב נתון כל אחד מהם יכול לתת, אבל זה לא בנקר. ולגבי הצמד מווירטוס, וואלה, אמנם הם משחקים בעמדות שונות, 4 ו3 כנראה, אבל ממש משחקים אותו דבר, הם אוהבים לקחת את הכדור בפוסט. אני הייתי נזהר מזה עד שנראה את ההיררכיה שם, כי שנה שעברה זו הייתה הקבוצה של שנגליה, וקלייבורן חצי עונה ראשונה היה זוועה, אז לא יודע, אני עדיין לא הייתי נוגע, והייתי רוצה לראות איך זה מסתדר שם. בכללי לא הייתי נוגע בצמד הזה בהתחלה. אני רק אחזק על הצוות של בולוניה, גם לא הייתי נוגע בהם. הם לא קבוצה של פנטזי, ושנגליה שנה שעברה פשוט היה עציר שם, ועכשיו זה השתנה קצת, אז אי אפשר לדעת. ולגבי הדקות של מירוטיץ' בהכנה, הוא גם שיחק 3, וגם לידי משחק בסנטר, עדיין, הדקות יהיו שם. כאילו, ימצאו את הדרך. זה לא... גם בברצלונה הוא עשה את זה ב-20 דקות. אני לא מודאג לגבי זה. הבעיה במירוטיץ' זה לא הבעיה של הדקות, זה העניין של היעילות, ומבחינת יעילות הוא סבבה לגמרי. טופ מפעל. כן. טוב, נעבור קצת מבחינתי הזיה, טרוויניון. וויליאמס הגיע מהיורו-קאפ, מספרים מטורפים ביורו-קאפ, אבל הוא שחקן של אלבה ברלין, קיבל פה תמחור 14.2. הוא די סנטר, כאילו ביורו-קאפ הוא היה סנטר, מספרים באמת, כמעט 15 נקודות, כמעט 11 ריבאונדים, 4.5 אסיסטים, אחוזים לא משהו. אבל בכל זאת, שחקן של אלבה, 14.2, גם טימן בסיו לא הצדיק את המחיר הזה. אז אני לא יודע למה המחיר כל כך גבוה, אבל מה דעתכם? אני מתחבר למילים שלך, אין הצדקה לאף שחקן מאלבה ברלין שיש שווה יותר מ-11, 10.5 גג. כנראה לקחו את העמדה של טימן משנה קודמת, ואומרים אולי הוא יהיה באותה יכולת לפחות ביורו-קאפ הוא נתן את המספרים. אני חושב שזה הגזימו איתו, נחכה לאזור שירד לאזור 10, 9.5, ואז אולי נשקול לקחת אותו. אי אפשר לדעת, כי לא ראינו אותו באמת משחק ביורוליג. אני ראיתי, יצא לי לראות את קליפים שלו מאירופה. בסדר, הוא נראה סנטר טוב, סנטר שיודע לשים את הכדור בתוך הסל, אבל עוד פעם, בסוף ההגנה שתעמוד מולו ביורוליג היא שונה, והוא גם נמצא בקבוצה מאוד מפסידה. אז גם אם הוא יתבלט, יכול להיות שהוא יתבלט, אבל לא הייתי לוקח שחקן כזה בעלות הזאת בכלל. יאללה, יש עוד 2 שחקנים חדשים שהגיעו למפעל, באנדולו הם הביאו 2 סמול פורדים חדשים, סטלי ג'ונסון ב-13.9 ואת נווארה ב-13.1. מי שרואה את זה ביוטיוב יש פה את המספרים שלהם. ג'ונסון שיחק בג'י ליג, אז זה פחות מרשים, כאילו פחות רלוונטי. נווארה עוד שיחק קצת ב-NBA, מספרים חמודים. נווארה היה יותר טוב בהכנה ממה שראיתי, קולע טוב. עדיין זה ממש יקר לרוקי באירופה ועוד ביורוליג. בקבוצה עם רכזים דומיננטיים, כאילו יכול להיות שדריוס השנה גם יתאקלם, לארקין, פוריה בצבע, לא יודע, לא מרגיש לי יקר ובטח לא להתחלה.
אני מתחבר למילים שלך, שתי שחקני רוקי, אתה לא יודע מה הם ייתנו, הנדולו זה קבוצה יותר של גארדים וסנטר. אני לא הייתי מחכה לראות איתם, לדעתי זה אובר יקר. בכללי לא הייתי ממליץ עליהם. אני את סטנלי הזה פחות אוהב, אבל נווארה דווקא ב-NBA ראיתי אותו לא מעט, הוא אחלה שחקן, כן? הוא דווקא יש לו גם סייז מאוד טוב לעמדה שלו, הוא גדול כזה, הוא קולע שלשות, אחלה שחקן. הנדולו זה איך עמית אומר תמיד, משה, או שהם הולכים לרוץ פה לעונה ממש יפה, כי יש להם פוטנציאל מאוד גדול לדעתי, או שאנחנו נראה פה מפלה כמו שנה שעברה. אבל לא הייתי נוגע בהם, כמו שדניאל אמר, זה עונות רוקי, אי אפשר לדעת לאן זה הולך איתם. יאללה. אז כן, כרגע זה פחות, אולי בהמשך. טוב, ברצלונה הביאו חתיכת שם, מיטו, הוא מגיע שם, הוא שיחק ב-NBA, אבל בפיסטונס הקבוצה הכי חלשה. מספרים נחמדים, הוא 13.8, הוא יגיע לעמדת ה-4-5, ויש להם עוד שחקן פה במחירי פרימיום 12.5, זה פארקר. ג'אברי דווקא עושה עונת בכורה טובה, בעיקר בפלייאוף הוא היה טוב, בסדרות. אני לא אוהב שחקנים של ברצלונה בגלל הרוטציה, בכללי ספרדיות, לימד בסקוניה, אני לא הייתי נוגע בשתיהם, מרגיש לי שיש שם סגל ארוך מדי, גדול, הדקות בהתאם למשחק. אני לא הייתי נוגע בשתיהם, אבל פארקר אנחנו מכירים אותו כבר שהוא יכול לתת תצוגות. אני מצטרף למילים שלך, אם כבר בהשוואה בין שניהם הייתי כבר לוקח את פארקר, כי פארקר הוכיח את עצמו שנה קודמת. לדעתי פארקר הוא הבכיר יותר ברוטציה לפחות, במה שאני יודע. למחירים האלו יש אופציות יותר טובות, לא הייתי נוגע בהם. אני מתחבר לדניאל, לא לגעת בשחקנים של ברצלונה, לא יודע, אולי מול משחקים מול אלבה וילברן, אבל ככה אין מה לגעת בהם, רוטציות מוגזמות. יאללה, שלישייה של פנר גם החתימו עכשיו בסנטר את בובן מריאנוביץ', שהוא לא דיברנו עליו, אבל אני חושב תמחרו אותו 14.5 בסנטרים, אבל זה כבר בהזדמנות אחרת. השלישיית פורדים בפרימיום שלהם זה נייג'ל אייז, 13.8, מלי 12.8, לא מבין על מה, ויש את קולסון עם 12.5. מבחינתי רק אייז רלוונטי פה, הוא באמת שחקן של שרס, יש לו את הדקות, הוא גם יכול לשחק בכמה עמדות, שנה שעברה אפילו הוא שיחק בסוף העונה סנטר, יכול לשחק גם 3, באמת מגוון, יכול לעשות הכל מהכל. מלי, אין לי מושג למה הביאו אותו, הוא מוגבל בקליעה, יכול להיות שהוא ישחק סנטר, מחליף, וקולסון אנחנו מכירים אותו ממכבי, פשוט פה אין לו תחרות, הוא לא יהיה שחקן של 30 דקות כאילו, כמעט בוודאות. אז היחידי פה שרלוונטי זה אייז, מבחינתי. טוב, אני מתחבר למילים שלך שוב, רק הקטע בשרס צריך לראות את הרוטציה, יש לו המון שחקנים שם בסגל, ולדעתי אחרי כמה מחזורים כבר הוא יצמצם שם את האנשים, מי לא יהיה רלוונטי. אז ככה לפחות בהתחלה כן הייתי הולך עם אייז, כי זה שחקן די בטוח שם של 25 דקות בטוחות, ואין סיכוי שהוא מעיף אותו מהרוטציה. עם שאר השחקנים כן יכול להיות, במשחק כזה או אחר. הייתי מחכה, למרות שקולסון במחיר שלו זה עדיין מחיר טוב, הוא יכול להתפוצץ. בכללי אני כן ממליץ על הפורדים של פנרבחצ'ה, מלי חד משמעית לא, מחכה לראה שיהיה סביבות ה-8-7. אני בכללי, ההפך הגמור ממכם, אני חושב שלא צריך להתקרב לפנר בכלל כרגע. זה קבוצה, אני אמרתי לכם את זה אופליין, זה קבוצה שיש שם יותר מדי שחקני אלפא שרוצים את הכדור בידיים. אני לא יודע איך זה הולך לעבוד. שם הרבה כוכבים, ווילביקין ובולדווין וקולסון ואייס, והרשימה לא נגמרת, ובסוף יש כדור אחד. אני לא רואה איך זה הולך לעבוד. שרס גם אם הוא יצמצם את הרוטציה הוא עדיין יגיע לסיטואציה שיש לו עדיין מלא שחקנים טובים, וזה הולך להיות מסורבל. בסוף שנה שעברה
רוב ההתקפות נגמרו בידיים של וויל ביגין, שהוא זורק, אז אייס יכל לחיות על הריבאונדים וזה. השנה זה הולך להיות אחרת לדעתי. הרוטציה משתנה שם משמעותית. אני עד שהדברים שם, עד שהם לא רצים איזה 5-6 מחזורים, אני לא מתקרב לשחקנים משם. מסכים עם המסקנה הסופית שלך בגדול. בואו נדבר על השלישייה של ריאל, מוסה בכיר עם 13.5, זוניה 12.9, ויש את דק שבתקווה שיחזור לחיים עם 12.8. מה יש לכם להגיד? בכללי, מאז שיבוסלי עזב, אז מן הסתם זוניה וגם מוסה, הדקות שלהם יעלו והם יותר משמעותיים. הוא עולה בחמישייה, ומה שאני ראיתי יחד עם דק, מוסה וזוניה. עכשיו, אם אתם בוחרים שחקן מריאל מדריד, אם זה זוניה או מוסה, בעיקר דק אני פחות ממליץ, אז תרוצו איתם לפחות ל3-4 מחזורים, כי באחד המחזורים הם כן נפגעו ויתנו את ה-30 פנטזי. בכללי אני ממליץ על שתיהם, זוניה לדעתי הוא טופ פורוורד בבחירות, ככה שזה לא סתם, יש להם גם מחזורים קלים, מה שכן, כל ניצחון זה עוד 10% לפנטזי, אז זה עוד איזה שיקול לקחת אותם, שחקנים מוכחים ביורוליג, אחלה בחירה. אני מחזק את העמית, ויהיה מעניין לראות, אני מסכים איתך לגבי זוניה לגמרי, הוא יקבל את הדקות שהרבה יותר דקות, יהיה מעניין לראות את מוסה, כי מוסה הוא מר יעילות בריאל, באמת, כל דקה שלו על המגרש זה פרייסלס, והוא באמת כל דקה שלו הוא קולע וחודר ונותן, והוא פשוט תמיד היה מוגבל מאוד בדקות, יש לו היה את הרוטציות הגבוהות בריאל, וגם אם הוא ייתן את ה-30 נקודות, הוא ישחק את ה-20 דקות או 18 דקות. יהיה מעניין לראות עכשיו שהצמיחה התקצרה, אם הוא יקבל יותר דקות, ואם כן, זה יכול להיות אחד הבוננזות של השנה בפנטזי. זהו, הבעיה שהוא משחק איתו בשתיים, והם הביאו רכש לשתיים. לדעתי מוסה לא יקבל יותר דקות, כי לא יודע, הוא משחק איתו בשתיים למרות הסייז שלו. מי שירוויח זה דק וזוניה. אם דק קשיר, הוא יכול לחזור לפני שהוא הלך לאוקלאומה. שהוא השחקן פנטזי לא רע. אבל אני צריך לחכות עם זה. טוב, יש שתי שחקנים מפנתנייקוס, צ'אדי אוסמן הרכש, 13.3. ויש פה בסוף הרשימה את ארנן גומז עם 12. נתן 5.8 פנטזי שנה שעברה. אז ארנן גומז לא מומלץ בכלל, אין מה להסתכל לכיוון שלו בכלל. הוא לדעתי ימשיך להיות שחקן ספסל שעולה ל-15 דקות. ואוסמן, לדעתי השתלט על העמדה, אבל השאלה כמה זמן זה ייקח, כי בינתיים יש את גריגוניס שהוא אוהב אותו, ופטרו שחזר לחיים. אז גם, בשתיהם לא הייתי נוגע, אבל הייתי שם עין על אוסמן. לא יודע, בכללי פנתנייקוס למה שהיה שנה קודמת, הצטיינו בעיקר הגארדים, סקנד גארד והסנטר. לא ראיתי משחקים יוצאי דופן של הפורדים, חוץ מכמה משחקים של מיטוגולו, ששם כבר הרוטציה כבר התרחבה. בכללי אני לא ממליץ על שניהם, מחיר מאוד יקר, אני לא רואה איך הם הולכים להשתלב שם בצורה כזאת יעילה שאני צריך לשים אותם במשחק, להתרחק. אז שני דברים, קודם כל בעולם הרכש, ארנן גומז אין מה לדבר עליו, אבל לגבי אוסמן, קודם כל באמת שפו לפנה, זו הייתה עמדה שחסרה להם שנה שעברה, ראינו כמה הם חלשים שם, זה כאילו, היו להם רק גארדים וסנטר אחד על המגרש, זה כאילו שם המשחק זז תמיד, אבל הדבר השני זה עוד פעם, זה אותו דבר כמו שאמרתי על פנר, בסוף בראון וסלוקאס ולסורט, ונן ויורד סבן, אין סוף שחקנים שרוצים את הכדור, ואוסמן פשוט יאלץ לחכות בפינות ולקבל את הכדור לשלושה פנויה. אני לא יודע איך זה ישתלט, זה יכול להיות בום, זה יכול להיות גריגוניס, נחמד, סבבה, קולע כשצריך, לא מעבר. אבל לא בטוח שאנחנו מקבלים פה איזה שחקן שייצור עכשיו וייתן המון. בסוף יש שם הרבה אלפא דוג בקבוצה הזאת. אבל יכול להיות טוב, כמו שדניאל אמר, יכול להתברר כפגיעה. טוב, זה גם, לא, בשלב הזה לא משקיעים 13.3, השחקן שאתה יכול להתברר, זה המסקנה בסוף. יאללה, שחקן חדש בליגה, סקורפילד בליון, 12.8, מספרים לא רלוונטיים, שנה שעברה שיחק מעט במג'יק, גם אותו סיפור, לא מכירים עדיין, איך ישתלב, שוב פעם, זה מחיר שאני כבר כמעט 13, אני רוצה שחקן שאפילו יכול לקפטן אותו בסיטואציה מסוימת.
זה שחקן שאני לא מכיר, לא ראיתי מה הוא שווה, זה ביג נו מבחינתי. יש לכם משהו להגיד עליו? לא, מצטרף למילים, שחקן של ליון שעולה 12.8, נראה לי מאוד יקר, לא מכיר, מוקדם, נו, לא הייתי ממליץ. הלאה. טוב, יאללה, אני אזרוק כמה מילים על... טוב, יש את סדקרסקיס, קיבל שדרוג משמעותי למחיר ל-12.7. רק שתבינו, שנה שעברה הוא נתן 14.7 והוא התחיל 8, פחות או יותר, זאת אומרת, באמת, עלייה משמעותית. לדעתי יצדיק את המחיר, הוא פשוט שחקן מאוד יעיל, אני חושב שגם לסו יאהב אותו. הוא ישחק את ה-25 דקות, יתקרב לדאבל דאבל בלי טעויות. ככה זה לגביו. ואני אזרוק רק איזה עוד מילה על פיטרס, לדעתי זה לא, שנה שעברה היה מצוין, אבל וזנקוב הגיע, הוא ייתן לו עוד כמה דקות בשלוש אולי, אבל זה לא מספיק טוב ל-12.2. אני מצטרף למילים שלך, סדקרסקיס הוא שחקן שלא עושה טעויות, הוא יקבל את ה-20-25 דקות, הוא לא נכנס בחמישייה הראשונה, הוא נכנס בחמישייה השנייה יותר, שחקן מאוד יעיל, הוא לא משחק בעיקר בצבע, קצת זורק שלושות, קצת ריבאונדים, המחיר שלו כן משקף את היכולות, הוא כן יכול להתפוצץ לכיוון ה-20 במשחקים מסוימים. לגבי פיטרס, לדעתי יקר, בוא נחכה שירד לכיוון ה-10, אולי אז אפשר לקחת אותו בסיטואציה מסוימת באולימפיאקוס. וזהו, אלפא דיאלו במונקו יש שם סך הכל 3 שחקנים בפורוורד ממה שאני זוכר, זה דיאלו, ויטו בראון ובלוסינגהם. לדעתי דיאלו קצת יקר למחיר שלו, על השניים האחרים נדבר בהמשך. לגבי פיטר, התחיל מהסוף, לגבי פיטר, מסכים איתכם, הסיטואציה לא נוחה לו, גם שנה שעברה, דניאל אם אתה זוכר, למרות המספרים הטובים שלו, הרבה פעמים הוא פתח את המשחק עם עבירות ואז הוא נעלם, אז זה לא באמת שחקן כזה יציב, אז אני פחות רוצה להתקרב אליו, במיוחד עם וזנקוב. לגבי סדקרסקיס, אני אגיד לכם מה, אני מסכים איתכם שהוא ייתן את המספרים שלו, את הממוצעים שלו, אני פשוט לא הייתי לוקח אותו בשלב הזה, כי בסוף, כשאני לוקח שחקן שעולה כמעט 13, אני מצפה לקחת שחקן שיש את האופציה שהוא יתפוצץ. עכשיו, סדקרסקיס, לא היה לו הרבה מספרים עם מספרים של 20 פלוס, נכון, היו לו כמה מספרים 18, אבל זה לא שחקן נפיץ, הוא עושה את הדברים הקטנים והוא עושה את זה מעולה. אבל אני אומר שוב, אם אני לוקח שחקן שעולה 13, סתם דוגמה לידי, שיכול לתת לי 25 פנטזי גם, מעדיף שחקן שאני אסתכן איתו טיפה, אבל שהוא יכול להתפוצץ לי גם, ולא ייתן לי את ה-14-15 ממוצע. זה היה החשיבה שלי לפחות, במחירים האלה. גיוני. טוב, שחקן שלא דיברנו, אורד, הוא הגיע מהפועל תל אביב למכבי, 12.5, לדעתי יקר, מוגזם. צריך לראות מה הוא שווה כאילו, כי הוא עמדה 4-3, יותר 4, יש שם עומס, לא הייתי אומר עומס איכותי, אבל עומס שחקנים. בשלוש דווקא יש יותר חוסר, אבל השאלה אם הוא מתאים לשחק שם ברמות האלה. יש לכם משהו להוסיף על אורד? לא, אין לי מה להוסיף, מצטרף למילים. כנ"ל. יאללה, בואו נעבור לרמה הבינונית, למחיר הבינוני. יש פה את הראשון, הוא 11.6, סרווידיס מז'לגריס, נתן עונה אדירה ביורו-קאפ, מי שזוכר אותו היה בהפועל ירושלים קצת. 11.6, אני חושב שזה תמחור יקר מדי. יש גם רוטציה בעמדה שלו, אני לא הייתי נוגע בו. יש לכם משהו להגיד עליו? לא, בכללי, ג'לגריס יש להם 5 משחקים די קשים בהתחלה, אז הייתי מתרחק בכללי מכל השחקנים, כולל כל האלה שמדברים לי על פרנסיסקו. יש להם באמת 5 של משחקים מאוד קשה, אם אני זוכר ברצלונה, ריאל מדריד, ועוד איזה מונקו לדעתי, קבוצות ששומרות טוב, אז ככה הייתי נמנע מכל השחקנים שם. היחידי אולי זה בירוטיס, שזה לא קשור פה. נראה לי שחקן מאוד יקר, 11.6 לג'לגריס, כאילו זה ביג נו מבחינתי, לא משנה מה יגידו. אז אפשר כבר לדבר על 3 הפורwards שלהם, עליו, על מיטשל ועל אולנובה. אני מסכים עם עמית גם הם לא כאלה זולים, כן, אולנובה, הייתי לוקח אותו אולי אם הוא היה עולה 7, 8, לא עכשיו, ב10.5, כי הוא לא מזיק את המספר הזה.
בכללי של גיריס באמת גם אבנס עזב, הקבוצה הזאת עכשיו לדעתי הולכת להיות אחת מנמושות הליגה, לא כל כך הייתי נוגע בהם כרגע, גם עם הלו"ז משחקים הקשה שיש להם. יאללה, טוב, גרובה אין מה לדבר עליו, 11.4 חזר מה-NBA, הוא פצוע, אני חושב לתקופה חודשיים, הוא לא יהיה רלוונטי, הוא ירד במחיר גם. אפשר לדבר על מיטוגולו, שהיה שנה שעברה הפתעה רצינית, קיבל שדרוג במחיר, 11.3. בגדול זה ארנן גומז על העמדה שלו, כאילו זה הוא מול ארנן גומז, ואולי סמול בול, צ'די אוסמני, קצת דקות, פאפה פטרו, קצת דקות, כאילו, הוא לא ישחק 28 דקות, אבל עדיין ישחק דקות יפות, ראיתי שהרבה בוחרים בו, אני חושב שהוא כבר פחות מומלץ, כי הוא כבר אופציה אחרונה אולי בהתקפה, אבל מה דעתכם? כאילו זה מחיר קצת מפתה. אני זוכר שדיברנו על זה גם שנה קודמת שהוא הצטרף לפנתנייקוס, שהוא היה במחיר סביבות ה-8, ואמרנו שהמחיר שלו פחות או יותר 12, זה מה שמשקף אותו, לפוטנציאל של הקבוצה של שנה קודמת. כמו שאמרנו, השנה כבר יש יותר תחרות, הדקות שלו ירדו, הזריקות ירדו, ככה שהוא אופציה די שולית בהתקפה. לדעתי מאוד יקר, לא יודע. אני אחכה אולי שירד לכיוון ה-9 ואז אני אשקול לקחת אותו. אני מסכים איתכם, אני חושב גם שהוא גם הולך להיפגע בדקות, כי לא יהיה להתאמן ברירה, בסוף גם לשחק עם צ'די אוסמן בארבע. בסוף תחשבו על הסיטואציה, שהוא יהיה חייב לשחק בזמן נתון, כנראה עם בראון, סלש לוקאס עם נאן, הוא יהיה חייב שומר טוב גם, אז הוא ישחק כנראה עם גרנד בשלוש, ואין, הוא יהיה חייב לחלק את הדקות בארבע, אני לא רואה את מיטוגלו משתלט על העמדה. אני חושב שדווקא הוא ירד בדקות, וגם יש יותר שחקנים שיקחו את הכדור, דיברנו על זה בשחקנים מקודם בפאנה. אני הייתי מתרחק כרגע במחיר הזה, תלוי סיטואציה, תלוי מחיר, לא כרגע. טוב, יש פה שתי שחקנים מפריז, מלקולום וורד, מספרים בלונים ביורוקאפ, כאילו פחות או יותר מצדיקים את המחיר. אני גם, קבוצה חדשה, הם שחקנים לא רעים, אבל יש קבוצה חדשה, כאילו קשה לי קצת לראות אותם ברמה של היורוליג, צריך לראות את זה. אז בתור התחלה לא הייתי הולך לשחקנים כאלה. יש לכם משהו להגיד על הצמד הזה? מצטרף, קבוצה חדשה, לא כל כך מכיר את השחקנים, כן ראיתי קצת סטטיסטיקות של פריז, ווורד נתן שם דאבל מפחיד, וגם שחק כמות דקות יפה. צריך להסתכל, מי שמעוניין לקחת איזו עקיצה או איזו גניבה של הפנטזי, לעקוב אחרי השחקנים האלו פרי העונה, במשחקי הידידות ולראות ככה את הרוטציות. אני חושב שהמחיר די משקף את הסיכון, לא הייתי אומר לא, הייתי אומר לי ולהסתכל מה הולך להיות. עמי סיכם את זה יפה. אני רק הייתי יותר מסתכל על משחקי ליגה, פחות על הקדם עונה, כי שם משתפים את כולם. צריך קצת משחק יותר תחרותי, לראות באמת מי משחק ומי פחות. מסכים, רק ראיתי קבוצות שהן משחקות מול קבוצות יורוליג או יורוקאפ בחירות, אז אתה יודע, אתה יכול לקבל קצת קנה מידה לרוטציה. כן. טוב, יאללה, יש את השלישייה של הכוכב, במחירי ביניים כמובן. יש את גידרייטיס שהמאכזב לדעתי, יש את קליניץ' שחזר מאחרי עונה בברצלונה, ויש את מיטרוביץ'. מבחינתי שלושתם בינוניים, ולבחור בהם רק תלוי סיטואציה. כאילו מדי פעם, מיטרוביץ' תמיד הייתי בוחר אותו מול בסקוניה, כי היה להם צבע חלש, הוא היה עדיין לנצל את זה. זהו. הייתי מתרחק משלושתם בגדול, כרגע. אני יכול להוסיף רק לגבי הכוכב האדום שיאניס, שחקן של רוטציה יחסית קצרה. השחקן של ההגנה שלו של אדם מנגה הלך, אז ככה אני רואה שאיך קליניץ' נכנס ישר לעמדה הזאת, הוא יקבל את הדקות, שחקן סופר יעיל, מחיר מציאה לדעתי, הוא שווה הרבה יותר מ10.5, עושה הכל במגרש, אני כן הייתי בוחר אותו למי שמעוניין, אחלה השקעה. אני מסכים, השחקן היחידי שהייתי לוקח זה את קליניץ', שהוא יכול לשדרג אותם, ואין מה לעשות. מאוד הכוכב, שחקן שמאוד מתאים לכוכב, באחרים לא הייתי נוגע כרגע. טוב, אני מבחינתי שלישייה הכי מעניינת ברמת מחירים הזאת. ב10 זה באמת לוצ'יץ', TLC זה קוורו ורנדולף. מבחינתי כאילו יש להם בנקר על העמדה, אם לא יקרה איזה רכש בזמן האחרון, כאילו
שלושתם כאילו הולכים להיות שחקנים פותחים ומרכזיים, כאילו לא מרכזיים, אבל קברו ולוצ'יץ' אולי. מבחינתי ב-10, לוצ'יץ' 10-2, זה אחלה מחיר. כאילו הם יכולים להצדיק את המחיר, אפילו לתת קצת תצוגות. TLC מבחינתי זה בחירה מעולה, חובה. רנדולף ולוצ'יץ' הייתי מחכה, אבל מבחינתי זה 3 שמות מעניינים. זה הכי מעניין בטווח ה-10. אני מסכים איתך, לוצ'יץ' ורנדלוף בטוח יקבלו את הדקות פה של ה-28 דקות פלוס מינוס. לגבי TLC אני הייתי גם כמוך בדעה הזאת שמאוד בטוח. יצא לי לראות 2 משחקים של בסקוניה, משחקי ידידות, ואני צריך להשלים עוד אחד. הבעיה איתו שהוא פותח את המשחק, אחרי 6 דקות הוא יוצא לא משנה מה. הוא משחק יחד עם מונקה בחמישייה, אז ככה מונקה מאוד פעיל, והוא לא נכנס בחמישייה השנייה של הגארד שמפציץ שם מרקוס. אני הייתי כן נזהר איתו, כי הוא כן שחקן נפיץ, אבל הוא גם יכול לתת שם 2 ו3 פנטזי למשחק, ככה הייתי רוצה לראות יותר, שייכנס יותר לכושר. מסכים עם כולכם, לוצ'יץ' שנה שעברה לא היה טוב, הוא היה פצוע לא מעט, מצד שני אנחנו יודעים מה התקרה שלו, ואם הוא נכנס לכושר, דניאל כבר צלף בנו איתו כמה פעמים, וזה כאב. לגבי TLC, עמי סיפר לי על היכולת שלו במשחקי הכנה, אבל מצד שני אתה אומר, שמע, אנחנו מכירים את היכולת שלו, והוא יכול להתפוצץ, והוא במחיר ששווה כאילו שווה להמר. שדיברנו על השחקנים מקודם ב-12-13, ואמרנו, שמע, זה 12-13, אבל אם הוא ייתן ממוצע זה בסה, אבל פה אתה כבר אומר, שמע, הוא עולה 10, זה שווה את זה. כאילו גם אם תיפול איתו, וואלה, שמע, זה ההימור שווה. ורנדולף, דווקא במשחקי ההכנה נראה אחלה. נתן מספרים יפים, גם במשחק האחרון מול פאנה הוא היה טוב. יכול להתברר כשחקן שמכבי פגעו איתו. על הנייר לרנדולף אין תחרות, אבל לדעתי הם יורידו את הורד ל3, הם יעשו משהו, כאילו, זה לא הגיוני שזה רק הוא ומנקו. אגב, דניאל, לדעתי לוצ'יץ' זה לא ביג נו. במחיר הזה בכלל לא ביג נו. לא, רשמתי את זה סתם, כאילו זה בעיקר לפי הסטטיסטיקות של שנה שעברה, הוא היה פצוע מלא. אם הוא קשיר ונותנים לו באמת הדקות, אז זה ישתנה מהר מאוד. אבל שוב פעם, השלישייה הזאת הוא האחרון. כאילו הייתי הולך קודם על קברו, אבל צריך לראות עדיין, נגיע לליגה, נראה יותר חכמים. טוב, יאללה, יש את פאפה ניקולאו, שחקן טוב, נשמה, לב, לא לפנטזי. כאילו, הוא קצת נותן פחות מהערך שלו, אבל זה לא שחקן שאנחנו רוצים לבחור. ויש רכש לפרטיזן, זה המייק, הוא פשוט פצוע עכשיו, אז גם פחות רלוונטי לדבר עליו. יש לכם משהו להגיד על פאפה ניקולאו? לא שחקן לפנטזי, אמרת את זה, בוא נתקדם. טוב, יאללה, יש 2 שחקנים של הנדולו, שהם בניגוד לקודמים הם משחקים ב4. יש את שמיט שהגיע מז'לגיריס וויליס שנשאר אחרי עונה סבבה, הוא היה עונה לא רעה, אבל היה לו מלא פציעות. גם מבחינתי לא שווים את המחיר, הרוטציה שם, יש אותו סמני שהוא בזולים, כאילו 3 שחקנים על עמדה אחת, אני לא יודע מי יקבל את רוב הדקות, מתקשה לראות אותם מתרוממים בפנטזי. אני מצטרף למילים שלך, הזכרת את הבחור אוסמני, אם כבר עולה איזה 5 נקודה משהו, עדיף כבר לשים אותו, הוא גם מקבל את ה-13-15 דקות, הוא גם סך הכל יחסית יעיל. דרק וויליס, אני לא אוהב את המשחק שלו, בנוי בעיקר על קליעה, ושמיץ הוא שחקן שמתאים לסגנון משחק יותר איטי, חפירות, הוא צריך דקות, כן? הוא לא יכול לשחק ב-15 דקות להביא משהו, זה לא סוג השחקנים האלה שעולה, לא יודע, נראה לי ביג נו. אני מחזק אתכם, בסוף ג'ונסון ונווארה יקבלו שם את הדקות, את רוב הדקות, וויליס איך קוראים לו? ושמיץ ילחמו שם מי נותן עוד קצת. אני לא, אתם נותנים יותר מדי, שמיץ במיוחד לדעתי לא מתאים לסגנון משחק הזה. אם הייתי צריך לבחור מישהו ביניהם, אם כבר, זה וויליס, בהינתן הסגנון משחק הזה, אבל שוב, 2 שחקנים שלא הייתי נוגע. טוב, יאללה, יש את פוקושבסקי שהגיע מה-NBA, כרגע במשחקי הכנה פחות קבל קרדיט, כאילו משחק פחות.
היה קצת אייפ עליו בהתחלה, קצת ירד, אני לא הייתי נוגע בו עדיין. ויש את יאבו שהגיע לביירן, הוא היה במפעל השלישי באירופה, מספרים נחמדים, גם לא הייתי נוגע בשתיהם. טוב, צריך לראות את הרוטציות, זה לא, במשחקי הכנה זה עדיין לא אומר מה הולך להיות, אבל זה אינדיקציה, אני אישית לא יצא לי לראות את המשחקים שלהם. במחירים האלו יש אופציות קצת יותר טובות. רק על פרטיזן, בגדול הם החליפו את כל הקבוצה, אז באמת זה רוטציות שם, וצריך לראות באמת מי יקבל. קוצ'בסקי הזה, או קוצ'בסקי, איך שלא אומרים את השם שלו, אני זוכר אותו מ-OKC, היה דווקא אחלה, היה לו מספרים נחמדים לאללה. יכול להיות טוב, השאלה איך זה יהיה ברוטציות. צריך לראות. כן. טוב, בואו נעבור על שתי שחקנים שעמי דיבר עליהם. ממונקו, ויטו בראון, שהוא מחליף את ג'ון בראון, ובלוסינגהיים. בלוסינגהיים שנה שעברה בסוף העונה היה מצוין, באמת נתן כמה תצוגות של 15, אחלה שחקן, שיפר את הקליעה משלוש, האחוזים פה נמוכים, כי זה האחוזים, אבל בסוף העונה הוא באמת קלה טוב. וויטו בראון שהיה מצוין ב-BCL, אחוזים טובים, כביכול הוא די בודד על העמדה של ה-4, עם קורנלי שלא מקבל קרדיט, ובלוסינגהיים שייתן לו קצת רוטציה. לדעתי ויטו בראון יכול להיות הפתעה, 9-2 זה לא כזה זול, אבל יכול להיות הפתעה. בלוסינגהיים הייתי יותר נזהר לגביו, כי הוא באמת, הוא שחקן אסל, והוא סוג של שחקן הגנתי שלהם, אז הוא עושה קצת עבירות. אבל ויטו בראון הייתי מאמר עליו. אני מסכים איתך, שתי השחקנים האלו הולכים לשחק הרבה דקות. אז ככה זה די משמעותי לשחקן שעולה 8.5, שאתה אומר אם אני מאמר עליו, אז כמה דקות הוא ישחק. אז מבחינת הדקות הם יקבלו שניהם. ויטו בראון במחיר של 9.2 זה מציע. לדעתי אם אתם רוצים לחפש פה פורט שיכול לעלות בקלות לכיוון ה-11, זה אחד השחקנים. מבחינתי פה אין שאלה, במחיר כזה, הוא בוודאות אצלי בקבוצה, בכל קונסטלציה הוא אצלי בקבוצה, אז מבחינתי זה ביג יס. בלוסינגהיים כן, הוא לא שחקן קלעי, אבל הוא כן לוקח את הריבאונדים, הגנה, לדעתי הוא משקף את המחיר שלו ככה, יש מצב שהוא ייתן לפעמים 15, אני ממליץ על שניהם, במיוחד על ויטו. זה שלושה דברים, דבר ראשון, על ויטו, זה שחקן של עמית, אז לא משנה מה, אני לא אמליץ לכם עליו, כי עמית נתן עליו וטו, זה השחקן שהוא רץ איתו כל העונה, אני רוצה שהוא יקבל את הזכויות שיוצרים עליו. דבר שני, בכנות, אני לא מכיר את הויטו בראון הזה, זה נשמע לי כמו שם של מעצב איטלקי, ומבחינתי איטלקים פחות טובים בכדורסל, אז לא הייתי נוגע בו. ולגבי בלוסינגהיים, תשמעו, בגדול, אם אתם מחפשים איזה חוטב עצים או איזה שומר ראש, תיקחו, אני לא נוגע בשחקן, אני לא אוהב את השחקנים מהסוג הזה שהם הגנתיים, פחות הטייפ שלי לפחות, לא ממליץ עליהם, לא מכיר את ויטו, ולא נוגע בלוסינגהיים. הלאה. טוב, בואו נקצר, זה סוף הרשימה פחות או יותר, בואו נגיד רק את השמות. יש את אולינדה ופרוצ'ידה מאלבה, אולינדה שנה שעברה נתן מספרים יפים, שווה לשקול. גרזוליס מבולוניה, לא הייתי מתקרב. חנוך דאום בכוכב, היה באפס גם, נטו קליעה, שחקן לא הייתי נוגע בו. זהו, מנק, פטרוסב היה לו סיטואציה טובה, עכשיו הוא נשאר באולימפיאקוס בגלל הפציעות, אז גם הוא יהיה שלישי ברוטציה בשתי העמדות. אין מה לגעת, פולונרה גם. היחידי פה שבאמת יש שתיים שהם עם הייפ יחסית טוב. סורקין באמת הולך להיות הארבע פותח במכבי. הוא מאוד יעיל, אם הוא לא יעשה עבירות ובאמת ישלוט בריבאונד. באמת סורקין זה בחירה חובה לדעתי, 8.5. וסמיילנג'יץ' כרגע לא טוב בהכנה, אבל הוא באמת, הוא בא בתור הרכש, השחקן הכי יקר שלהם, כאילו שמרוויח, בז'לגיריס. עמית אמר לוז קשה וכל זה, בגלל זה אולי קצת הייתי מתרחק, אבל מכל הרשימה הזאת, מאנה גם, רק סורקין בחירה טובה ב8.5. אני מצטרף למילים שלך, סורקין זה בחירה חובה, הערך שלו כרגע 8.5, אני צופה לו לפחות 12 ברוטציה הזאת של מכבי, הוא יביא פה דאבל כל משחק, אין סיבה שלא. הייתי מוסיף עוד שם אחד, אולי פטרושב, בכל זאת הסגל שם יחסית קצר בגבוהים לנכון להיום. אז במחיר של 8,
אני כן הייתי יכול לשקול אותו לקחת, הוא כן יכול לתת פה את ה-10 נקודות ועוד איזה 7-8 ריבאונד, אז ככה שני אלו שחקנים שכן הייתי שוקל אולי לקחת. את סורקין בטוח הוא בקבוצה שלי גם. קודם כל מבאס אותי שם לקחת סורקין, כי אני רציתי לראות איתו כל העונה, והיינו עושים איזה דו-קרב נחמד כזה בין ויטו בוניטו לבין סורקין, יכול להיות נחמד. לגבי פטרושב, אני מסכים שבסיטואציה כרגע הוא טוב, וגם יש לו יכולות מאוד טובות לפטרושב, הוא יכול לתת, אבל במשחק הראשון אני הייתי נזהר בכללי כרגע, גם מרייט שהמלצנו עליו, בחוץ בטורקיה מול פנר, יכול להיות קשה, במיוחד שהביאו שם את בובנה היום, יכולים לקבל שם כמה קרשים, אז הייתי נזהר קצת כרגע מהדבר הזה. אבל כן, בגדול רק סורקין, מאנק הדוגמן שלכם, גם בערב נתון יכול להיות סבבה, ואולינדה אהוב הפוד, אני הייתי דווקא, אם הייתי לוקח מישהו מאלבה זה אותו, לדעתי הוא ייתן העונה. רק לגבי פטרוסב, זה שחקן ל2-3 מחזורים, כן? כאילו פעל, מיליוטינו, והם יחזרו והוא לא יהיה רלוונטי. סיטואציה נוכחית, כמובן. כן, לא, זה חילוף מתוכנן. וקודם כל נראה שבובן יכול לשחק. למה דיברו איתי גם על ביאלצה לפני כמה שנים, וראינו שהוא לא יכול לשחק. הוא לא צריך לשחק אבל, זה העניין, זה ההבדל בינו לבינו. הוא צריך לעמוד. לא, בוא נראה שהוא קשיר. לעמוד, בצבע, להרים ידיים, יש לו... זה לא קשיר, בוא נראה מטר. שסחורה בכלל זזה בכלל. תקשיב. הוא אחלה שחקן, עזוב, בוא, ליורוליג הוא יהיה סבבה, הוא רק צריך לעמוד שם ולדחוף אנשים. אגב, תסתכל על העונות האחרונות שלו, נכון, עונה האחרונה הוא לא שיחק כל כך, אבל תשמע, המאנסטר הזה גם התחיל לזרוק שלשות, שזה מצחיק. תסתכל את הסטטיסטיקה שלו, הוא קולע גם מדי פעם. עזוב, אני חושב שהוא לא בא ל-25 דקות, בוא, אנחנו כולם מבינים את זה, הוא בא לתת 12 דקות בערב. אבל אני אומר לך שב-12 דקות האלה הוא יעשה הרבה נזק. לא לפנטזי, אבל יעשה נזק. תן לי לראות אותו עולה על הפרקט, אתה עדיין לא הבנת. תן לראות שהוא בכלל משחק. גם ביאליצה לפני זה היה בפלייאוף עם גולדן סטייט, בא לאירופה, לא יכול לעלות על הפרקט בכלל. עזוב, ביאליצה, נו, תעזוב, אל תהיה לי שמות כאלה. בובן זה... אחי, בובן מריאנוביץ', צריכים להבין, זה שחקן אגדה. לא בגלל היכולת, בגלל הבן אדם. עזוב, הוא ישחק, מבטיח לך. טוב, אני אומר שהוא חצי מהמשחקים לא קשיר בכלל. בין 37 עוד שנייה, נו, מה, מתרגשים מסתם. יאללה, בוא נעבור לזולים. בגדול על הזולים לא נעבור שחקן, רק אם יש לכם איזה שם ככה שאתם שחקנים פחות מ8 ערך, יש לכם איזה מישהו להתייחס אליו. אני אתחיל, כן. קודם כל יש פה את מרינקוביץ' שכולם פה מאמרים עליו, גם אני כרגע הוא בקבוצה שלי, אני אומר לכם כמה שהוא מוכשר ובלה בלה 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 בלה, לא בטוח שזה יעבוד, יש להם רוטציה מאוד גדולה, אני לא יודע איך הדברים הולכים להסתדר. אני אומר שוב, יכול להיות שזה יעבוד, אני לא יודע כרגע, צריך לראות את פרטיזן, הם באמת החליפו את כל הקבוצה. 2, ביברוביץ', הילד, אני מאוד מקווה שהוא ימשיך לקבל דקות, זה תגלית שלי, ממש יש לי אחוזים עליו, אחלה שחקן, באמת בכל קבוצה באירופה הוא יכול להיות מעולה. וזהו, בגדול כל השאר פה, שחקנים זולים שלא הייתי כל כך נוגע, אבל אם אתם רוצים באמת, הוא איזה טים שניידר כזה שאתם לא יכולים להפסיד עליו כלום, עולה זול, והוא כנראה ישחק הרבה גם באלבה. בגדול כל השאר פה, תתחילו להגיד לי פאפה פטרו, בונגה, זה האחים של בלוסנג'יי. הלאה. טוב, אני אציין בכל זאת כמה שמות, למרות שהוא זלזל בו. בונגה במחיר של 7.8, הוא משחק 25 דקות, זה מחיר לכל כיס. שיחק באולימפיאדה, היה אחלה בגרמניה, באמת, שלושות, ריבאונדים, בבסיס שלו הוא אחלה שחקן, אני מעריך אותו לפחות 10 ברמה של שחקן, אבל צריך לראות כמה דקות הוא יקבל. אם הוא יקבל את הדקות לפי המשחקי אימון, אני בהחלט אשקול אותו, לקחת אותו במחיר הזה. עוד שם אחד שהייתי כן שם לב אליו זה אנדיה מאסבל, שחקן צעיר, באמצע סוף עונה הוא התחיל לקבל שם קצת יותר דקות והיה יותר משמעותי, במחיר של 7.3 אולי זה טיפה קצת יקר למי שלא מכיר את השחקן, אבל זה שם שכן הייתי שם עין עליו ולראות איך הוא מתקדם, יש מצב שהוא יעלה משמעותית יותר. וכמובן עוד שם אחד, אוסמני, באנדולו, כבר דיברנו עליו בקודם, במחיר שלו 5.6.
במחיר שלו הייתי כן אולי לוקח אותו, אם נשאר לכם איזה 1.5 מיליון ככה בצד ואתם לא רוצים פורוורד של 4, אז כן הייתי לוקח אותו. עמית, רגע אני נותן איזה הערת סוגריים על מה שאמרת, זה חשוב להגיד את זה למאזינים שלנו, לגבי NDA. אני רק נותן פה איזה הערה קטנה, שנה שעברה טווארס ופוריה לא פתחו את העונה בריאל מדריד במחזור הראשון. אני ועמית טיילנו עם משפחותינו להנאתנו בספארי, ועמית נתן לי המלצת זהב, תקשיב לי, קח את הסנטר של ריאל, גובה 2.30, NDA, ילד בן 18, נתן -4, רק אומר, זה ההמלצת זהב של עמית, NDA. ראו, זרתם שלא, אבל זה לא אותו שחקן, זה לא אותו שחקן. אני יודע שזה לא אותו שחקן, אותו השם, מבחינתי, אותו השם, אותם העמדות, אני רק אומר, מוקלט, רשום. לא המלצתי, לקחתי, אמרתי, שווה לשים לב עין, זה הבדל אחר. שווה לשים לב למינוח. קודם כל, האנדיה זה מריאל, גם נתן איזה משחק 12, ובסדר, סיטואציה. אני רק אחזק את עמית, בונגה במשחקי ההכנה מקבל הכי הרבה דקות, אז ככה אולי שווה לשקול. גם שנה שעברה הוא נתן 7.2 פנטזי בביירן, סבבה, לא נפילות. אין לי איזה שם חדש, כולם מוכרים פה. אני רק אגיד שאם אתם מתלבטים בין שחקן שמשחק 15 דקות לבין שחקן 4, תיקחו שחקן 4. כאילו חבל על הערך, אני באמת רואה את כולם פה קורסים כאילו. אוסקר דה סילבה אולי יתקמבק בגרמניה, אי אפשר לדעת. צריך לראות גם שם את הרוטציה. לא רכש מרשים בביירן, אז יכול להיות שהוא פתאום יהיה שחקן של 20 דקות. ויפתח לו שם, אבל חוץ מזה גם לא הייתי נוגע ברוב השחקנים פה. אתה מסכים איתי שדייוויד לייטי ייתן את המשחק של ה-18 פנטזי? משחק אחד העונה. שאלה מתי תתפוס? אני מסכים איתך שברשימה הזאת יהיה לך שחקן שייתן, כל מחזור יכול להיות שמישהו ייתן מעל 10, מסכים. אבל בסוף העונה, כולם פה יורדים בערך. כולם מה דעתך על מרינקוביץ'? מרינקוביץ', בחירה פשוט הוא ישחק 20 דקות, אז סבבה. אני אקח אותו עכשיו ל10 מחזורים, זה שחקנים שאם הם ביום הראשון, כיף לקחת אותם. ביום השני, קצת מלחיץ. זה הנקודה. ביום הראשון אני יכול להוריד אותם לספסל. הנה, יש את דוידובץ' הזה גם, היה לו משחקים, היה לו רגעים, גיפאי, אתה יודע, היה להם רגעים, אבל לא לטווח הרחוק. דוידובץ' אצלי היה מניית ערך שנה קודמת, לא לשכוח את זה. העלה לי איזה 500,000 בטוטל. אחרי זה זרקתי להשפעה. וכמה ניקוד הוא הוריד לך? לא, דווקא תפסתי איתו את המשחקים של ה-12 וה-14, פתאום רבע ראשון כזה, אתה רואה על 10, אני מבסוט. זה שחקנים הכל אצלם זה תלוי סיטואציה. פתאום קולסון פצוע, אז ביברוביץ' ב7 הופך להיות סוג של חובה. אי אפשר, זה סיטואציה איתם. אגב, גם האל היווני רוגפופולוס של בסקוניה, שדווקא בסוף העונה הוא היה לא רע, וואלה הוא גם יכול לעלות ערך, מדברים על עליית ערך. אני לא יודע אם הוא קשיר, אני לא ראיתי אותו במשחקי הכנה, משחק אז ככה זה קצת בעיה לראות את זה. במיוחד ברוטציה של לסו, דושקו יש לו שחקנים שלו, אצל לסו זה הכל שווה בשווה. לדעתי הוא היה בטברנה ביוון, אז בגלל זה הוא לא שיחק. לא יודע, טוב, סיימנו עם הפורדים, בואו נעבור רק לשאלות מהבית דקה. ליאור שלח לנו את הקבוצה שלו, שאל מה דעתנו, אני אקריא לכם אני אגיד לכם את השתי סנטרים, תגידו מה דעתכם וככה נעבור על זה. הוא הלך על בולומבוי וקווריוס אייז מפריז, זה מסודר טוב, שתיהם יום שני בעצם, אז זה פחות טוב. מה אתם אומרים על הסנטרים? אייז אני ממש אוהב, הוא סנטר פותח, ישחק את ה-25 דקות, לפחות ככה הוא משחק במשחקי הכנה, פוטנציאל טוב לתת 12-13 קל. לגבי בולומבוי, סנטר מוכח, כן? אבל הבעיה איתו שקודם כל הוא משחק ביום השני, והוא לא כזה זול. זה הבעיה, הייתי אולי משפר עמדות אחרות, הולך על סנטר קצת יותר זול, יש בסביבות ה-10 סנטרים יותר טובים. אז בסדר, בחירה סבבה, אני הייתי פשוט בוחר אחרת. בחירות טובות, אבל קצת מבאס שהם משחקים אחד מול השני, אני פחות אוהב שזה קורה. סיכוי ששתיים ייתנו באותו משחק, לא כזה גבוה.
למה? זה קורה שיש שתי שחקנים נגיד לורנזו בראון, הגארד מולו תמיד נותן וגם הוא נותן. כן, אבל בסנטרים בגלל שזה טיפה יותר אגרסיבי, זה יותר קשוח. שומרים אחד על השני, הגארדים, אתה יודע, בסוף הם עומדים אחד על השני, נותנים לזרוק. סנטרים מתקוטטים, זה קצת שונה. אייס גם סנטר ששומר טוב, הוא גבוה ממנו באיזה ראש מבולומבוי, אז ככה קשה לי לראות איך הוא נותן פה יותר מדי. לא יודע, בולומבוים בגובה הם מפתיעים, לא יודע, צריך לראות. טוב, באפורדים הלך על וזנקוב, שיהיה לו הקפטן יום שני, מיטוגולו, רנדולף ומרינקוביץ', נכון? כן. אני חושב אחלה רביעייה, וזנקוב, סליחה, וזנקוב. רנדולף יכול לעלות ערך, מרינקוביץ' זה במינימום, זה הבחירה הכי טובה כנראה. מיטוגולו לא סגור עליו, אבל מול אלבה, עכשיו צריך לזרוק איזה שחקן מפנה מול אלבה, הוא כנראה אופציה טובה לזרוק מולם. לא יודע, אני לא אוהב את הקטע של 4 בחירות פורורדים. כאילו צריך תמיד בסוף שיהיה לך איזה שחקן שעולה 4 לפחות בהתחלה, אין לך תקציב בלתי מוגבל, במיוחד שלקחת וזנקוב. מיטוגולו אתה חייב להוריד, חד משמעית, יקר, ודיברנו על זה, הוא לא שווה את הכסף, למרות שזה אלבה ואחרי זה אתה גם מבזבז חילוף עליו, כי הוא לא ייתן לאורך זמן. אני הייתי מוריד אותו, משנמך, לוקח איזה בונגה, או אפילו איזה פורוורד של 4, ואני צריך לראות את הגרדים שלך, מה לקחת שם, מאיזה גרדים הוא לקח? בלאט, רד עוד למטה? 2 לא רלוונטיים, לזיץ' ובורטולני. אתה רואה, קבוצה לא מאוזנת. בלאט הוא שם את כל הביצים על ג'ונס. חצי מהקבוצות עשו את זה. לא ככה, אבל אין לו גרדים מחליפים. אתה מבין? זה בעיה. בגדול ג'ונס ובלאט ישחקו ביום הראשון, והוא צריך לקוות שאחד מהם יפגע. בסדר, לא יודע. מיטוגולו אתה חייב להוריד. אני מסכים עם ממית. קודם כל, הייתי אולי לוקח גר טיפה יותר מוכח מג'ונס, לפחות למחזור הראשון, לראות עד שג'ונס ישתלב. אפילו במחיר הזה הוא עולה כמו לויד, אולי הייתי שם את לויד אפילו, והייתי משלמך את מיטוגלו באמת, כמו שאתם אומרים, לאיזה בונגה כזה, סורקין אפילו, קלאסי, ומחליף את פלאט, רכז טיפה יותר מוכח, כאילו, רכז שעולה באזור ה-10. היא לא חסר. זה דעתי. אני רק אוסיף עוד איזה הערה בקשר למיטוגולו, תשלמך את מיטוגולו, תעיף אותו, תשפר את המאמן, או ריאל מדריד, או פאנה, או אפילו ברצלונה בקונסטלציה מסוימת, אבל עדיף ריאל מדריד או פאנה, כי זה בטוח ייתן לך את ה-20 נקודות. קטש לא בטוח שהוא מנצח בכלל. אז ככה, עוד פעם דיברנו על זה, חייב מאמן שמנצח 100%, ויש לך עדיפות פה שהמאמן של פאנה כנראה ינצח דו ספרתי את אלבה, זה לא שאלה בכלל. אז תעשה את העלות מול תועלת ואתה תבין שאתה חייב לשים קודם כל מאמן, ואז מתחילים גורזרים אחורה, לא ההפך. רק נגיד למי שמאזין, המאמן זה קטש. בגדול, אז אם אני הולך בגישה שלכם, אז משלמך את אחד הפורדים, ומשדרג את אחד הגרדים, ואז קבוצה קצת יותר מאוזנת. כאילו לפחות יש לך 2 שחקנים בטוחים בכל עמדה. שהוא יכול להחליף ביניהם, זה העניין. שאם נפלת עם אחד, השני יכול להציל אותך. אם אתה רוצה להציל את עצמך לצורך העניין עם בלאט בסוף, אתה קצת בבעיה. הרי מה הוא עושה פה, מה הוא יכול לעשות? הוא עושה הרי 2-2-1, נכון? 2 הסנטרים שלו משחקים. מה קורה אם 2 הפורורדים נותנים לו, או 2 הגרדים נותנים לו, אז מה, הוא מפסיד שחקן? בסגל שלו. עמית, אבל זה צרות טובות. הלוואי שכולנו נפסיד שחקנים. הרוב, זה לא יקרה. לרוב אנחנו נצטרך להיות בהרכב עם שחקן שאנחנו לא רוצים. לרוב אנחנו עושים 70 נקודות במחזור הראשון של הפנטזי. זה הסטטיסטיקה. לא, היה גם 200. לא, 200 פלוס. לא במחזור הראשון. במחזורים הראשונים. לא, עכשיו גם לא יהיה. גם שינו את הקפטן ל1.5, לא יהיה בחיים. בסדר, בגדול מה שהם לשדרג את עמדת הגארד על חשבון פורד, ואולי לשדרג מאמן גם אם זה מסתדר. ג'ון זה בחירה מאוד פופולרית, אני גם לא בעדו, אבל הרבה הולכים איתו. עוד מישהו שאל אותנו, ג'ורג'וס שאל כאילו על ההשוואה בין דה סילבה וסורקין. בגדול מה שאני חושב, אם יש לך את ה1.5 והם לא משפרים לך משהו משמעותי בקבוצה כמו מאמן,
אז לך על סורקין, פוטנציאל הרבה יותר גדול גם לטווח הרחוק. למרות שגם דה סילבה אופציה טובה, אבל סורקין בהשוואה הזאת רמה מעל, כאילו. כרגע, ממה שרואים. מצטרף למילים שלך. קודם כל, לדעתי יש איזה כמה בחירות חובה בפנטזי, לפחות בהתחלה, וסורקין זה אחד מהם. תגזור משם קדימה איזה קבוצה אתה רוצה. אין פה בכלל שאלה. חזק את מה שאתם אומרים, בסוף יש שאלה פשוטה, על מה אתה רוצה? אתה רוצה לנסוע במרצדס או רוצה לנסוע בפיאט 500? זו השאלה. אי אפשר גם וגם, אבל אם אתה צריך שני רכבים בבית, אז בסדר, תיקח את סילבה, מה לעשות? בסדר. לא אומר דבר רע, אני אומר, זו שאלה כאילו קלה. דה סילבה זה אוטו לילד, ולפעמים אוטו לילד לא צריך להשקיע מונקה. לפעמים אוטו לילד מתקלקל אחרי יום, זה הבאסה באוטו לילד, מניסיון. בסדר. טוב, יאללה, זהו, סיימנו עם שאלות מהבית. טוב, כמו שהבטחנו, אנחנו נקליט בהמשך פרק על הגארדים ונשלים את התמונה. וזהו, מה נותר? נותר שבוע וחצי, פחות או יותר, שבועיים. כמובן, באותו שבוע אנחנו נקליט פרק, נראה את הקבוצות, נמליץ, נפתח קצת עיניים לכל משתתפי הקבוצה. וזהו, אין יותר מה להגיד, שיהיה בשורות טובות, בהצלחה לכולם. תזכרו, לא לקחת את NDA. יאללה, שבוע טוב. ביי, שבוע טוב.